אז שלום לכולם, אני שבי, ואני מייצג את ציזביינד. ציזביינד זו חברה שנוסדה ב-2015, ולמעשה זה חיבור של שני כוחות שפעלו בנפרד בתמיכה ובשירותים סביב המודל, בשירותים טכנולוגיים אחרים, לפחות מעל 10 שנים, כך שיש לנו התמחות ארוכת טווח. היום אנחנו פרטנרים של מודל, בעצם נציגים של מודל בישראל, עם עבודה ושיתוף פעולה יומיומי עם החבר'ה שמפתחים את המודל, עם הרודמפ של מודל, ועם פתרונות של מודל שהם לא אופן סורס כמו שאנחנו מכירים אותם. מי שרוצה לשמוע עוד על זה, אז אפשר אחרי זה באופליין. בתחום הזה של מודל אנחנו נותנים שירותים end-to-end. זה אומר כל דבר שקשור לפיתוח, תחזוקה מקומית, שירות תחת SLA, ייעוץ, הכוונה, התקנות, וגם שירותים משלימים שנמצאים על ידי פרטנרים, בעיקר בתחום של יצירת תוכן, שירותי ענן וכדומה. היום באנו לדבר בעצם על השירות שלנו, Moodle as a Service, ומה זה בעצם Moodle as a Service? זה התשתית, סיסביינד נותנת כשירות ענן את התשתית שמריצה המודל. מחשוב, דיסקים, כל מה שצריך בשביל להריץ מודל בצורה מקצועית, איכותית, עם הרבה מאוד תועלות עסקיות, אנחנו נותנים את זה כשירות ענן. ובעצם המודל שבו אנחנו עובדים, שכבר מפסיקים לדבר בשפה של IT ושל תשתיות ושל מחשבים, בשביל שיהיה לנו מודל לכל מטרה, אלא מדברים בכמות משתמשים וסטורג' שצריך בשביל להחסן את המידע הרלוונטי של הארגון. השירות שלנו בא בשני פלייבורים, הפלייבור הראשון זה Fixed Plans, זאת אומרת Subscription לתוכניות שהן מודל בעצם בגרסה האחרונה, שמכיל בתוכו כבר הרבה מאוד תוספים והרבה מאוד כלים, שמתבססים על best practice של הקהילה. יש לנו מספר תוכניות מבתי ספר יסודי, שזה שונה ממה שמשתמשים באקדמיה, שזה שונה ממה שמשתמשים בעולם עסקי, וזה מה שאנחנו קוראים fixed plan, ויש פלייבור נוסף של מודל, שבו לקוחות, זה רלוונטי מאוד בעיקר בוודאי לאקדמיה בישראל, שאומרים יש לנו גרסת מודל משלנו, פיתוחים משלנו, קסטומיזציות משלנו, אז אנחנו מאפשרים להם בעצם לקחת את התשתית שאנחנו נותנים כשירות, ולהריץ עליה את גרסת המודל שלהם עם ניהול עצמי וכל היכולות הרגילות, בלי לאבד שום יכולת, רק לקבל את התועלות שאנחנו מציעים במסגרת התשתית. כמה מאפיינים מרכזיים של התועלות ושל התשתית? קודם כל, quality of service. ההתחייבות שלנו והקומיטמנט שלנו זה שהתשתית תהיה זמינה כל הזמן, יציבה, ובעצם תהיה אגנוסטית לכמות משתמשים בו זמנית. אם מישהו רוצה לתמוך בסקל של 10 משתמשים בו זמנית, או מבחן עם 2,000 משתמשים בו זמנית, אז אנחנו מתחייבים שהמערכת תהיה זמינה, תיתן את השירות, ותיתן אותו לא סתם, אלא על ידי שמירה על הריספונס טיים עבור כל משתמש ומשתמש, ככה שכל אחד יחשוב שהוא עובד לבד במערכת, ולא בעצם כל משתמש שנוסף מעמיס עוד קצת, עד שהמערכת מאבדת כל פעם קצת מהריספונס טיים. זאת אומרת, זה חלק מהשירות, וזו התחייבות של סיסביינד. המערכת יודעת לעשות סקייל אוטומטי, ולתת את השירות הזה בהתאמה. אז כמו שאמרתי, הזמינות זה חלק מהקומיטמנט שלנו, 24/7, המערכת מנותרת, כל הזמן זמינה, ואנחנו כחלק מהפרטנרשיפ עם מודל, כחלק מההתנהלות השוטפת שלנו, משתפים את הידע שאנחנו מקבלים ממודל העולמי, עם הלקוחות בתוספת עבודה שאנחנו עושים. למי שרוצה, אנחנו תומכים בשדרוג יזיז כל שנה בתשתית של המודל, בשדרוג האפליקטיבי אני מתכוון, התשתית היא באה ביחד עם השירות. מה לא כלול, בשביל לחדד את זה, כל הנושאים התפעוליים, האפליקטיביים, ייעוץ, פיתוחים, תמיכה אופרטיבית במודל למרצים, לסטודנטים, לצוות של הארגון,
אז הדברים האלה אפשר לחוש אותם כשירות משלים, או לתפעל, הלקוח יכול לתפעל בעצמו. כשאנחנו מסתכלים על הפתרון, על הקסם הזה מבחינת הארכיטקטורה, איך בעצם אנחנו ממשים את זה, אז כמו שאמרתי, השירות שלנו רץ בענן, מאחר הקלעים רצים טכנולוגיות מתקדמות של וירטואליזציה, של דוקרים, קוברנטיז, למי שמכיר, כל מיני כללות בעולם הטכנולוגי. מה שחשוב לראות זה שאנחנו מאפשרים כמובן את הגישה המלאה למרצים, לסטודנטים, למנהלי המערכת, בשביל שאפשר יהיה לטפל ולצרוך אותה כמו שצריך, בלי שום מגבלה. מאפשרים לנהל את הקוד של הלקוח, בלי שום מגבלה, כמו שזה נהוג היום, ולהפך, משדרגים ונותנים כלים משלנו למי שרוצה, לעשות תהליכי ניהול והעברה מפיתוח לייצור, לבדיקות, בצורה מאוד שיטתית וכלים של מודל העולמי, עם בדיקות אוטומטיות ומנגנוני בקרה שמאפשרים להבטיח בסבירות גבוהה שמה שנכנס לפרודקשן עובד בצורה תקינה, ומאפשרים גם כמובן להתחבר למערכות מידע חיצוניות, אם זה לצורך העברת מידע דו-צדדי, למערכות ניהול בית ספרי, אם זה לצורך הזדהות אחידה או כל דבר אחר. אז כל השירותים האלה ניתנים. אנחנו יודעים גם לתת שירותים משלימים כחלק מהעולם של המודל, כמו שירותי אימייל. יש פה שקף שנותן איזושהי הצצה למאחרי הקלעים. אפשר לראות פה קווי תקשורת שנמצאים בתוך העולם המורכב הזה של הטכנולוגי. מה שחשוב פה להבחין, אתם יכולים לראות פה בשקף הזה, שעל כל ערוץ תקשורת, על כל דבר שקורה פה, מנותרים הזמנים, מנותרים הביצועים, וברגע שמשהו חורג מאיזשהו טרשות שהוגדר לו, אז הלקוח מקבל באופן אוטומטי שרתים נוספים וקומפיוט פאור נוסף לפי הצורך בענן, כדי שההבטחה שלנו לסביבה יציבה ו רציפה מבחינת זמני תגובה, תשמר. אז יש פה כל מיני גרפים שמראים את הכלים ואת היכולות ניטור והשימושים שאנחנו עושים מאחרי הקלעים. לא נצלול לזה, אם זה מעניין מישהו אפשר לקחת את זה באופליין. אז בסופו של דבר, כל הדבר הזה, כל המערך הזה מאפשר לנו לתת סביבה מקצועית שהיא עם כל מנגנונים שהיינו רצים בעולם אידיאלי, של זמינות עם מנגנונים של high availability, יתירות, יכולת לריפוי עצמי, אם רכיב מסוים יש בו איזושהי בעיה, אז המערכת יודעת לזהות את זה, להחליף אותו, להריץ אותו מחדש, ושתמיד יש רכיב גיבוי שנותן את השירות, ומנגנוני הבטחת מידע. בסוף אנחנו מקבלים את היכולת הזאת של, שאנחנו אגנוסטים לכמות המשתמשים, ומבטיחים פעילות רציפה בזמני תגובה קונסיסטנטיים. כל התשתית הזאת רצה בצורה שבעצם הצורך נולד מהרצון לתמוך בסקיילים גדולים ועדיין להיות מאוד יעילים מבחינה תקציבית, אז אנחנו מאפשרים את השירות הזה בגלל שאנחנו יודעים להשתמש ולצרוך בעצם לשתף משאבי מחשוב בצורה חכמה, אנחנו יודעים לתת את זה בצורה שהיא מאוד cost effective, ובעצם יודעים לתת את זה בצורה משמעותית, בעלות נמוכה יותר, מלבנות מערכת כזאת לבד, on prem, או בענן. מערכת שמאפשרת את אותם, את אותו quality of service. זהו בגדול, השירותים המשלימים שלנו בקצה המזלג, אז כמובן שאפשר לקחת מסיסבנט שירות של תמיכה מלאה במערכת, כולל שירותי קול סנטר וטיפול בתקלות תחת SLA, אפשר לקבל שירותי פיתוח, אפשר לקבל ייעוץ, אפשר לקבל כל, כמו שאמרנו בתחילה, כל שירות שקשור לתפעול השוטף של המודל בפן האפליקטיבי, אבל לא חייבים לקחת את זה מסיסבנד, אפשר לרכוש את השירות התשתיתי מסיסבנד, ולהחזיק תומכים אין-האוס, מפתחים אין-האוס, או צד שלישי, ספקים אחרים, הכל בסדר, וגמיש לגמרי, ולגמרי בהחלטה של הלקוח. אשמח לשמוע שאלות, או אם יש למישהו.
תודה. תודה שבי. תודה לכם.